הסיום של ה... בשיעורי הסיום שיעורי הסיום של מנהיגות, ואני רוצה היום... יש לכם תנ"ך? אה? יש תנ"כים? שיהיה לכל אחד. אני לי יש, אני לא צריך תנ"ך, עליכם. לא, לא. אמרתי לכם שאול, אבל אני יותר אתייחס, אני רוצה ללמוד על דוד עכשיו שני פרקים. אני אזכיר גם את דוד, את שאול תוך כדי, אבל לא נתעסק, לא נתעסק כמעט עם שאול. לצערי, לא נתעסק איתו. זה ממשיך שנה ב' גם, הסדרה הזאת? לא, שנה ב' אני אלמד משהו אחר. בשנה ב' אנחנו נלמד... לא, בתחומים האלה, לא משנה, אני אגיד לכם שנה הבאה מעטין מה נלמד, אבל אנחנו נלמד קצת על אליהו הנביא, פרקים של אליהו, אלישע, אולי קצת על דוד המלך, עוד טיפה, נראה. יש עוד זמן. טוב, אז אנחנו בעצם עכשיו, תראו. הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, אתה הולך למשוך, הלוואי שהיה כל כך הרבה, חביבי, מה אתה מביא כל כך הרבה? שלי כל אחד, אם אפשר שיהיה לו שניים. הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, פעמיים ללכת למשוך מלך בישראל. בסדר? בפעם הראשונה שהולך למשוך מלך זה את שאול. שאול, בואו תראו יחד איתי, בואו תראו יחד, אה? אני אראה לכם. כשהוא מושך את שאול, אז... בסדר, בפרק שמואל א', פרק ת', שמואל א' פרק ת', פסוק ט"ו, והשם גלה את אוזן שמואל, אתם איתי? והשם גלה את אוזן שמואל יום אחד לפני בו שאול לאמור, כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין, ומשחתו לנגיד על עמי ישראל, והושיע את עמי מיד פלישתים, כי ראיתי את עמי, כי באה צעקתו אליי. עכשיו אני פסוק י"ז בפרק ט', ושמואל ראה את שאול, והשם ענה הוא. הנה האיש אשר אמרתי אליך, זה יעצור בעמי. הנה הוא המלך. ויגש שאול את שמואל בתוך השער, ואומר, יגיד לנו לי איזה בית הרואה. הוא אומר לו, תראו את היחס. ויען שמואל אל שאול, את שאול, הוא אומר, אנוכי הרואה, עלה לפניי הבמה, ואכלתם, הוא לא אומר לו מה הוא רוצה, תאכלו איתי היום, ואני אשלח אותך בבוקר, וכל אשר בברכה אגיד לך, אל תדאג. אומר בפסוק כ"א, ויען שאול ויאמר, הלא בן ימיני אנוכי, מה מגיע לי את כל הכבוד הזה? ויקח פסוק כ"ב, ויקח שמואל את שאול ואת נערו, ויביאם לשקטה, ויתן להם מקום בראש הקרועים, והם כ-30 איש. בסדר? והוא נותן מנה מיוחדת לשאול, ואז הוא עולה איתו לגג, ומושך אותו שם למלך, וסתכלו פרק י' פסוק א', ויקח שמואל את פח השמן, תזכרו את המילים שאני מכיר לכם, ויצוק על ראשו וישקהו. זה לא, אתה כל היום אוכל בננות, מה איתך? כופף הבננות. ויאמר הלא כי, תאכל לבריאות, ואיך זה היה בצחוק, מסכן, התחלה שלא יתקע לך בגרון. ויאמר הלא כי משכחה השם על נחלתו לנגיד, אתה הולך להיות מלך ישראל, נותן לו נשיקה, שם לו, שמח בו, לא משנה עכשיו הפרטים. יחס מאוד מיוחד, נכון? ת,
תהפכו יחד איתי, תהפכו יחד איתי לפרק תתוו, תתזיין. האמת שנראה בתתוו את שני הפסוקים האחרונים. וילך שמואל הרמתה ושאול עלה אל ביתו גבעת שאול, ובעצם מאז הם לא נפרדים, הם לא רואים יותר אחד את השני, אחרי ששאול נופל במלחמת עמלק, כשהוא לא, אנחנו לא לומדים על שאול, אז אני לא אלמד אתכם יותר מדי. למה לא? כי אין לנו זמן, יש לנו שני שיעורים עד סוף, שלוש שיעורים עד סוף שנה. זה תגבורים. ועוד שנה. הרב, יום רביעי בערב, על בת הצדק. אה? וואו. יום רביעי בערב, אל תתן. מתי אישור? מתי אישור? אולי ולא יסף שמואל לראות את שאול עד יום מותו, כי התאבל שמואל על שאול, והשם ניחם כי המליך את שאול על ישראל. אירוע מאוד מאוד קשה, אבל אני רציתי שניפגש קודם כל ברוח המיוחדת, באיזה אהבה גדולה יש לשאול כלפי, לשמואל כלפי שאול. אני לא מלמד את שאול, זה אירוע מיוחד שמחייב את השניים, שלושה, ארבעה שיעורים שלו. גם דוד המלך מחייב חודשיים, אנחנו נעשה את זה בשני שיעורים. אז אומר עכשיו, ויאמר השם אל שאול, פרק ט"ז, עד מתי אתה מתאבל על שאול? ואני מסתיב עם לוח על ישראל, מלא קרנך שמן ולך אשלחך. הוא אומר לו, עכשיו אני שולח אותך אל ישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך. יותר ברור מזה? יותר ברור מזה? לך, לך לשם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר לנביא לעשות את זה. מה הנביא צריך לעשות, תגידו לי? צריך לעשות את זה, נכון? בשמחה, בהתלהבות, בשקיקה. תראו, זה לא יומן. ויאמר שמואל, פסוק ב', איך אלך? ושמע שאול והרגני. זה מין דבר זה. בפירוש, איך אלך? זה כאילו זה תרצנות כזאת. אני לא רוצה ללכת. איך אלך? ושמע שאול והרגני. יש פה משהו מאוד מאוד לא פשוט. שימו לב, קורה כאן משהו מאוד מאוד מורכב. שמואל מאוד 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 אוהב את שאול, ומאוד מאוד מאוד רוצה שהוא יהיה המלך. והוא מאוד לא רוצה שיהיה מישהו אחר. הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא יסלח לשאול. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, זהו, זה נגמר. האירוע הזה נגמר, אנחנו עוברים למלך הבא, זה נגמר הדבר הזה. למה אני לא מלמד אתכם את שאול, אני אולי תיגע בזה במעלה הדרך קצת, אבל האירוע של שאול נגמר. אומר שמואל, טוב, מכיוון שאתה מצווה אותי לעשות את זה, אני אעשה את זה. אבל אני מצידי, זה לא בוער בי. אני אעשה את זה, אני אעשה את זה. אבל תראו מה עוד פעם, תראו את המילים. ואמר שמואל, איך אלך? בשתי מילים, איך אלך? כאילו, מה, אני לא יודע, אני, מה פרוש איך אלך? ברור בריצה, תלך, מה פירוש? הקדוש ברוך הוא אמר ללכת, תלך, שליח מצווה, הקדוש ברוך הוא איתך, מגן עליך. הוא היחידי שהולך מנביאי ישראל, הוא היחידי שהולך ויודע שהקדוש ברוך הוא ישמור עליו. אז זהו, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע. ואת זה אני אומר לכם דברים שאנחנו צריכים ללמוד. אם היית הולך בהתלהבות ובשמחה, הברכה האלוקית הייתה עופפת אותך. אבל עכשיו שאתה לא הולך בשמחה, לא, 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 לא להגזים.
כך עגלת בקר בידך. אתה באמת צריך ללכת ולעשות סיפור כיסוי. באמת יש לך מה לפחד עכשיו משאול. בגלל שאתה לא הולך בשמחה, יש לך מה לפחד משאול. בסדר? אנחנו נראה את זה, בשיעור הבא אנחנו נראה ששאול מפחד מאוד מאוד ממי? מגוליאת. שיעור הבא זה דוד וגוליאת. הקדוש ברוך הוא מאוד, הוא רואה, שאול מאוד מאוד מפחד מגוליאת. אבל אתה מלך ישראל. תכף נראה לתני, על גוליאת זה מזעזע. מי זה היה? מה הוא עושה? איך הוא מנעץ את עם ישראל? ושאול שומע ולא מצליח לצאת מעצמו. אז זה סימן, זה סימן, זה סימן לא טוב כשבן אדם, נכון, אני לא לומד אתכם את נושא הפחד, זה נושא מאוד מאוד חשוב, אנחנו נלמד אותו בשנה הבאה, בהכנה שלכם לצבא, נלמד את הדבר הזה. מה עושים עם הפחד? מה זה הדבר הזה שנקרא פחד? האם אפשר להתמודד איתו, או שהוא פשוט תופס אותך וזהו? נלמד את זה, זה סוגיה מאוד חשובה. ויאמר שמואל, איך אלך ושמע שאול והרגני? ויאמר השם, עגלת בקר תיקח בידך. ואמרת לזבוח להשם באתי. יתפסו אותך בדרך, תגיד, יגידו, לאן אתה הולך? אני הולך לבית לחם עם עגלת בקר, בכדי להקריב קורבן עם כל העיר. כשתגיע לשם, כבר תמצא מה לעשות. טוב, הוא בא לעיר, ואז הוא רואה, פסוק ו, ויהי בבואם וירא את אליאב. וואו, רואה את אליאב, הבכור, גדול, יפה, מוצק, הבן של ישי, מוצק, לוקח את פח השמן, רוצה לשים לו על הראש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עצור, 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 זה לא הוא. ואומר השם אל שמואל, אל תבט אל מראהו ואל גבה קומתו. תסתכלו מה הוא כותב עליו. כי מאסתי הוא, אומר רשי, לפי שכעסן הוא. אתה מסתכל החוצה, כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. טוב, מביא את השני, אבינדב, זה גם לא זה. מביא את השלישי, יש לו שבעה ילדים. פסוק י' א', ויאמר שמואל אל ישי, התמו הנערים? תגיד, איך זה יכול להיות? מישהו כאן היה צריך להיות המלך. אין לך עוד יותר מישהו? אז הוא אומר, לא, יש לי איזה מישהו, שער הקטן, והנה רואה בצון. ויאמר שמואל אל ישי, שלחה וכחנו, אנחנו פה נחכה, לך תקרא לו. וישלח ויביאהו, והוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב הוא. עכשיו אני אקריא לכם מה כתוב כאן. מה כתוב פה? הוא רואה את דוד, תכף, הוא רואה איזושהי דמות, תכף נתייחס אליה, היא מאוד משמעותית לנו בנושא המנהיגות, הוא רואה את מלך ישראל הנצחי. הוא רואה את מלכות הנצח של ישראל, את המוטיבים של מלכות הנצח של ישראל. זה בעצם המוטיבים של, של, של המנהיגות האידיאלית הישראלית. הוא מסתכל על זה, והוא לא עושה כלום. אתם מסתכלים, איך זה מופיע אצלכם? תראה לי רגע, תביא לי רגע את הפסוק הזה. זה, אנחנו מדברים על פסוק, פרק ט"ז, פסוק י"ב, אתם רואים? וישלח ביביהו, הנה, והוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי, אתם רואים, יש עכשיו הפסקה, בקורן יש הפסקה, במקומות אחרים יש את האות פי, באמצע הפסוק. בסדר? מה יש אצלך? הפסקה? רווח, נכון? מה זה רווח ארוך? אז אומר בעל המסורה, אומר, אני אומר לכם, בזה כתוב ככה, הפסוק אומר, והוא אדמוני יפה עיניים וטוב רואי, האות פי, ואז מה זה האות פי? והוא אומר השם, קום משחררו, והאות פי זה אומר הפסקה,
כאילו, עכשיו פרשה פתוחה, פרשה פתוחה, צריך עכשיו לדון בה, ואז להחליט מה לעשות. וכאילו יש כאן, הפסוק, הפסוק הוא פסוק מאוד משונה, והישלח והביאהו, אני עכשיו קורא את כל הפסוק, ועוד מונים יפה עיניים וטוב רואי, עצירה, ואומר השם קום משחרו, כי הוא זה, כן. מדהים. מדהים, שאלה נפלאה. מצוין, שאלה נהדרת. אליהו הוא מסתכל עליו ואומר, והוא רואה גבה קומה, יפה, כזה מלך, כמו איזה שוורצנגר, איך קוראים אותו? משהו כזה. זה רואה איזה מישהו כזה, אז הוא אומר, וואו! זה מלך, אומר לכם, לא, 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 אל תסתכל לחוץ, תסתכל פנימה. אז הוא שואל, כשהוא רואה דוד, מה הוא רואה? מבחוץ, הוא רואה אדמונים, יפן, הוא רואה אותו מבחוץ, הוא מתאר את החיצוניות שלו. שאלה מצוינת, אני אתייחס אליה מיד. אני רק רוצה רגע שתבינו רגע, בואו בסטרקטורה של הפסוק. תקשיבו לי שנייה, תקשיבו לי שנייה. הוא רואה מישהו, הוא רואה מישהו, הוא מסתכל עליו, הוא מעיין כאילו, הוא לא יודע מה לעשות עם זה, ואז אומר לקדוש ברוך הוא, הלו, תתעורר, שמואל, קום! לך תמשך אותו למלך. יש כאן משהו מאוד מאוד לא פשוט. אומרים חז"ל, שימו לב, כיוון שראה, אומרת במדבר רבה, כיוון שראה שמואל את דוד שהוא אדמוני, איך שהוא רואה אותו, רואה ג'ינג'י? אבל ג'ינג'י, ג'ינג'י. עכשיו זה מסביר את הפנים. אמר, אף זה שופך דמים כעשיו. שני מקומות במסורה מופיע אדמוני. איפה? ויצא אדמוני. ויצא אדמוני כולו אדרת שיער. זה אצל עשיו, ופעם משהו שרואה את דוד, אדמוני. הוא אומר, וואי, וואי, וואי. זה, עכשיו אני מבין למה הוא מאחרי הצון, עכשיו אני מבין למה לא הביאו אותו לפה. זה, מה נפל עלינו? תבינו, בכלל, הג'ינג'י מעיד על הפנים שלו. לא. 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 גם דיכטר אמר שהיה ג'ינג'י. עוד מעט תגיד לי שאתה גם מאשקלון, יא צפון בוני שכמוך. אתה בכלל לא יודע איפה זה אשקלון, אתה חושב שזה בעזה. טוויטר. בטח, בטח. יש מקום שזה מאוד בולט. כשראובן מחליף את היצועים של אמא שלו בבילה וזה שם, אז לא, ואיך ראובן, והמילים שם חריפות יותר ממה שאני אומר לכם. יש הפסקה בפסוק, ואז כתוב, והיו בני ישראל 12. כאילו, אל תתבלבל, היה פוחת, אבל והיו בני ישראל 12. באמצע הפסוק. וכל פעם שיש את ההפסקה הזאת, צריכים... ברור, זה הפסקה, זה... אין דבר, במסורה, כל מקום ש... לא, זה באמצע הפסוק, תראה לי באמצע הפסוק, אני נותן לך עכשיו אפשרות, תהפוך 10 דפים לפה, 20 דפים לפה, לא תמצא את זה בעוד מקום. זה אירוע שבאמצע פסוק יש. פירושו של דבר, הוא מסתכל, וואי, הוא בהלם. אז תקשיבו מה אומר המדרש. כיוון שראה שמואל את דוד, שהוא אדמוני נתיירה ואמר, אף זה שופך דמים כעשיו, שנאמר ויצא הראשון אדמוני. מה אני אעשה? אז הוא אומר, אז הוא רואה אדמוני
שימו לב, אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. זה מה שהוא רואה. בסדר? אדמוני אומר, אני רואה מול העיניים שאני רואה, אני רואה את עשיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה כעשיו. בואו נכתוב בסוגריים, מה הכוונה כעשיו? בסדר, שופך דמים, אני לא מפחד לכתוב גם את המילה אכזרי. אני אומר לכם, אני לא אמחק אותה. הוא רואה את זה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אומר לו, אל תדאג, מה שאתה רואה זה עם יפה עיניים. אומר המדרש, שכל עשיו מדעת עצמו, ודוד הכל מדעת סנהדרין, שנקראים עיניים, עיני העדה. כלומר, אנחנו רואים פה משהו עכשיו חדש, ששמואל לא מסוגל לקלוט אותו. הופעה של המנהיגות הישראלית היא הופעה, אני יודע, אפשר לקרוא לה בלעז אמביוולנטית, מורכבת, פרדוקסלית, כאילו אתה רואה תכונה אחת ותכונה הפוכה. וטוב רואי, אומרים, כתוב את זה בכמה מקומות במדרש, מה זה וטוב רואי? שבכל מקום הלכה כמותו. בסדר? זה עולם התורה הפנימי שלו. עשיו מדעת עצמו, הוא עושה, שופך דמי מדעת עצמו, אכזרי מדעת עצמו, ועשיו הכל, ודוד, הכל מדעת סנהדרין. גם שופך דמים וגם אכזרי, הכל מדעת סנהדרין. כלומר, אנחנו נפגשים פה באישיות חדשה, שלשמואל מאוד קשה להקל אותה, והוא לא בדיוק מבין מה זה הדבר הזה, שהאישיות הזאת היא מצד אחד מלאת אדום, אש, תכונה של שופך, ומצד שני, היא כולה מלאת קודש, היא כולה מלאת קשב לתורה, היא כולה הולכת על פי ההלכה. אומר, אני לא מצליח לסדר את זה בראש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יאללה, יאללה, יאללה! אומר הרד"ק, קום, לשון זירוז. יאללה, יאללה, קום, לך תמשך אותו. אני לא התפללתי מנחה, סליחה, אז ב-7:30 יש תפילה ביישוב. אם אני לא אשים לב, אז תגידו ב-7:28. אני שתי דקות מספיק לי, יש לי אופניים פה. בסדר? אבל בשנייה שאני אגידו, אני מפסיק. מה עושה? תראו עכשיו, אתם זוכרים מה היה אצל שמואל? אצל שאול? מושך אותו, ומה עושה לו עוד ככה בקשיש? נותן לו נשיקה. שימו לב כאן. ויקח שמואל את קרן השמן, וימשך אותו בקרב אחיו. לוקח, שופך לו על הראש. ואם נמשיך הלאה, אני רוצה רק שתראו מה קורה בהמשך. אתם רואים? סתכלו יחד איתי. הוא לא יודע מה קרה אז. הוא מושך, ותצלח, וזה בסוגריים, מה קרה, ותצלח, הוא חושב, תכף אני אדבר על זה. אין את זה אצל שאול. אל דוד, אה? אין את זה אצל שאול. אין. פה זה מיד קורה. מהיום הוא במעלה, מה עושה שמואל? שם את השמן, ויקום שמואל וילך הרמתה. הולך. אומר, מה אני אעשה? אני לא מבין את זה, אני לא מבין איך זה יכול להיות, אני לא מבין איך זה יכול להיות המלך של עם ישראל, אני עושה את זה והולך.
אפשר לדון אותו לקו זכות, כי הוא מאוד אוהב את שאול, הוא מאוד אוהב את שאול, וקשה לו, והוא מתאבל עליו, והוא רוצה אותו. אבל גם מאוד קשה לו להבין... צודק, אתה צודק במאה אחוז. איך זה יכול להיות? איך? מה? יש כאן, כמו שאמרתי לכם, יש כאן ניגודיות בין מה? בין מה? סתכלו מיד בהמשך, ורוח השם שרה מעם שאול, וביעתתו, רוח רעה מאת השם, ואמרו עבדי שאול אליו, הננה רוח אלוקים רעה מבעתך. ויאמר נא אדוננו עבדיך לפניך, יבקשו איש יודע מנגן בכינור, והיה בהיות עליך רוח אלוקים רעה וניגן בידו. בסדר? כלומר, אומרים לו, תשמע, אתה, שאול, קשה לך, אתה צריך שיהיה על ידך מישהו שהוא כל כך עדין בניגון שלו. שמעתם פעם מישהו נגן כינור כזה שמנגן בעדינות? זה ממש מרטיט מרטיט את הלב. באמת, יש נגני כינור, ודווקא כינור. ומחפשים בכל הממלכה, ואת מי מוצאים? את דוד. את דוד, תהפכו את הדף. אז הוא אומר, אני רוצה לחפש, אצלי זה להפוך את הדף. הוא נע לי איש מתים לנגן, ויין אחד מהנערים. זה אירוע ארוך, מסובך מאוד מה שכתוב כאן, אני אגיד לכם את זה בפשטות. הוא אומר, הנה ראיתי בן לישי בית הלחמי. הוא אומר, אני ראיתי בן שהוא פשוט מושלם. והנה התיאור שלו. יודע נגן, גיבור חיל, איש מלחמה, נבון דבר, איש תואר, והשם עמו. זה מה שהרוח בית דוד. זה מה שהוא רואה, מחפשים מישהו שיודע לנגן, אומר אחד מהנערים, זה היה דואג האדומי, מישהו המובחר שבנערים של שאול, תכף אני אגיד לכם אחרי זה עוד מילה על זה, אז הוא אומר, כן, אני ראיתי מישהו שיש לו, הוא היה יכול להגיד, ראיתי מישהו שיודע נגן, יודע נגן. אבל לא, הוא אומר, אני ראיתי מישהו שיש בו משהו מדהים. יש בו משהו מדהים. שמואל לא רואה את זה. שמואל לא רואה את זה. זה באמת, הוא כן רואה, הוא רואה אולי, אבל הוא אומר, אני לא מבין איך יכולה להיות ניגודיות כזאת באדם אחד. יודע נגן, זה עדינות של קודש, כי הוא מנגן, מה הוא ניגן? מה אתה אומר שהוא ניגן? הרי לפני כן, טוב, תהילים. הוא היה ממציא ליד שמואל, ככה אומרים חז"ל, הוא היה ממציא לשאול לידו, הוא היה אומר, נגיד, שיר המעלות, אם המקים קראתיך השם, היה מנגן והיה שר את זה. וזה היה מסיר את הרוח הרעה. חז"ל אומרים שרוח הקודש של דוד, שנבעה מתוך השירות האלה, היא הרגיעה את שאול. אבל אותו אחד הוא גם איש מלחמה. זה המילים הבאות. גיבור חיל, שיש לו גבורת הלב לכל דבר. הוא גיבור לכל דבר. איש מלחמה יודע בענייני מלחמה. ככה חז"ל אומרים עליו, ליבו כלב אריה. ככה מעידים חז"ל על דוד. ליבו כלב אריה. וואו. אתה מבין מה הניגודיות? היא עוד יותר בולטת עכשיו. מצד אחד, ליבו לב אריה, מצד שני, שיא העדינות של הניגון בשיא... תגיד, זה בן אדם אחד? מה, הוא סכיזופרן? תראה לי נגן בזה, הוא שילך לתזמור את צה"ל. מה, הוא הולך לסרט מטכ"ל? מה הוא עושה שם? ואתה רואה אצל דוד שהוא יש לו משהו מאוד מורכב.
הוא יודע נגן, גיבור חיל, איש מלחמה, נבון דבר, איש תואר, חובת כזה, והדבר הכי חשוב, והשם אימו, אומרים רשי, שההלכה כמותו בכל מקום. השם אימו, כל דבר שהוא עושה, השם מצליח בידו. אתה רואה משהו מדהים? כמו יוסף, אבל יוסף זה, יוסף זה, זה מורכבות אחרת. זה, כן, נכון. גם שם זה כתוב. פה זה לא כתוב, אבל זה, שם זה כתוב בפירוש. כן. השם ישמור אותך. תראה, נצנוץ נשמתו של דוד נמצאת בתוכנו היום הרבה, בטוח. הופעה, למה אני מלמד אתכם את זה? כי ההופעה של מלכות ישראל עכשיו זה הופעת הניגודיות הזאת בתוך המציאות. ומה שאני רוצה שאתם תבינו, זה שנצנוץ אורו של דוד נמצא היום בתוך הופעת המלכות הישראלית. פירושו של דבר שאתה מסוגל להיות עם הניגודיות הזאת. לא רק שאתה מסוגל, חובה עליך להיות שם. ואתה לא אומר מה שאמר פון קלאוזוביץ' במלחמה כמו במלחמה. לא, לא, לא. אני יודע להילחם, ואני יודע להיות בשיא העדינות שלי. אני יודע לנגן פיקס. אבל אתה רואה שהיא בילט אין. זה צהל קם, אף אחד לא למד את דוד לפני כן. זה מה אתה מתכוון להגיד? זה כאילו ה-DNA של הופעת מלכות ישראל, זו הופעת התכונות הדודיות. שילוב של באישיות אחת? לא. זה החידוש של דוד. חזל אומרים דברים מאוד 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 מיוחדים בזה. הם לא היו, היה להם תכונות נפלאות, אבל זה לא היה התכונות שלהם. אבל משה, מה זאת אומרת? משה מצד אחד על דינניו, מצד שני הוא הולך רואה לתאום לך בשם ולעצמו עם הידיים. נמצאת הלמד, כסב הרשע, ירש החרב ושפיכות דמים. יש לי מטרה בשלוש דקות האלה להגיד לכם עוד משהו חשוב מאוד. ודוד המלך... בסדר? מה ההבדל בין האדמוני הזה לאדמוני הזה? שניהם יודעים להחזיק חרב, אבל הוא ירש את החרב והפך אותה לשפיכות דמים, ודוד המלך ירש המלכות לעשות חסד ורחמים ולהרוג על פי דין. אתה מבין מה ההבדל? אתה מבין שכשנבו מסביר לנו, גלעד נבו מסביר לנו, איך פצצה יורדת, וכשהוא רואה ילדים, הוא מסיט את הזה, אתה מבין שהאכזריות של הפצצה שהולכת לפוצץ את הבית הזה ולהעיף אותו. נהיית עדינות ברגע שהוא מזהה שאין לה מקום? זה לא שאתה עדין כשאתה בבית שלך, ואתה גס רוח כשאתה בסדה. באותו מקום אתה כזה וכזה. לפיכך, כשהיה דוד מתלבש במידת אדמוני, אני מקריא לכם עכשיו מהשערי אורה, זה פירוש על הזוהר. כשהיה דוד מתלבש במידת אדמוני, היה נלחם במלחמת השם, באויבי השם, ולא השיב חרבו ריקם. וכשהיה מתלבש יפה עיניים, היה מפרנס את ישראל ועושה עם חסדים בעין יפה. וכשהיה מתלבש טוב רואי, היורד לעומקי ההלכה ולסתרי תורה. אותו בן אדם! אתה יכול להיות כזה? זאת הדמות שאני מאמין שהמכינה יכולה להוציא מתחת ידיה, לא בגלל שאנחנו מסוגלים, לגרם אנחנו לא מסוגלים, אלא כי הנשמות שלכם כוללות את זה היום. אתם צריכים לדעת את זה, אתם צריכים לדעת שהנשמות שלכם מסוגלות להיות
אדמוני, עם יפה עיניים וטוב רואי. מה שמענו למורה? הוא חלק מהנשמות של הדור הזה, מה אתה רוצה? נכון. אבל אני לא אומר עליו. ובאמת כתוב ככה, כתוב, בזה אני מסיים, כתוב, חנוך נער על פי דרכו. אומר על זה הגאון מווילנה. והעניין כאדם אי אפשר לו לשבור את דרכו. כלומר, האדם יש לו איזה משהו מיוחד שאיתו הוא נולד, תכונות מיוחדות שאיתו הוא נולד, איתם הוא נולד, בסדר? ואז יש לו אפשרות לקחת את התכונה המיוחדת ולהיות איתה או צדיק, בעבודת מידות, או צדיק, או רשע, או בינוני. ככה אומר הגאון מווילנה. וכמו שכתוב בסכת שבת, היי מנדה במאדים, מי שנולד במזל מאדים, יהיה, מה הוא יהיה? מאדים, הוא יהיה או שופך דמים, או מוהל, או שוחט. שופך דמים, רשע, מוהל, אותה תכונה, צדיק, שוחט, בינוני. אתה לא יכול להתחמק מהתכונה שלך. אתה יכול לקחת אותה לטוב, לרע, או באמצע. מה והעניין כי בדוד, רק שנייה, והעניין רק שנייה, כי בדוד נאמר והוא אדמוני, הוא ממאדים באמת, ולכן טעה עליו שמואל בעת שראה קלסתר פניו, אבל דוד המלך העביר את מידותיו בכל. שינה, דוד המלך לקח את התכונה והפך אותה לצדיקות של מלכות הנצח של עם ישראל. ברוך אתה, אדוני, לא ימי יכולה להמשיך עונה בדרוע. גם בראש המילים, את יועץ לי. זה בשמואל ב'.